אנחנו מתמודדים פה גם עם ענייני אהבה, גם אני. מה שאני יכול לעשות אני עושה. להגיד לך שאני יכול עכשיו במצב הפוליטי שנמצא, שמאפריל, מרץ, שנה שעברה, או בתחילת שנה אין פה כלום, ואין חקיקות, ואין תקנות, להתמודד עם הדבר הזה, אנחנו נשים ככל יכולתנו לדבר על הדבר הזה, ולנסות למדד את התופעה. אני לא מוכן לקחת על עצמי את האחריות הזאת. ולא בטוח שמה שאני עושה פה זה הדבר הכי נכון. אתה לא צריך לעשות את זה, אתה צריך לדאוג שיעשו את זה. ואני אומר שאנחנו עושים מה שאפשר לעשות. אני לא יכול שיביאו אליי לפה את הערימה של האנשים ולהגיד שאנחנו אשמים. זה דמגוגיה. דיברנו ניסן קורן בזמן הרוח. לא הסתכלו תיקח על עצמה. לא הסתכלו, סליחה. לא הסתכלו, אחראית על